טוב. אוי, תראה. טוב! לא יפה לי טוב. לא, יא בן זונה. אחר כך אני אצטלם. תראה, תצלם אותי, תצלם אותי. אם חצי סיבוב, מה, טוב. 1, 2, 3! טוב! תצלם. הוא שרמוטה. נו. טוב! נו, דניס. ראית את הבורד שלי, לירן? טוב! נו, קוסמק, מה נהייתי פה? טוב! תצלם. עשיתי עכשיו ישר. תראה. דניס, תעשה פיירבול בורג, תנסה בבקשה, באמא שלך! פיירבול בורג! נו, 1, 2, צא! אומייגאד! אומייגאד! יו! נו כבר, מה נהייתי פה? 2, 3! טוב! כוס אמא שלו. די, נו, אין לי כוח צלם. שאל אותו! יאללה, נו, לירד, מהר. אל תדאג, זה נמוך. אל תדאג, אחי. יאללה!